שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. אחת הטענות הכוזבות של השמאל במחאה האנרכיסטית שהוא מארגן זה שבעצם השינויים שאותם אנחנו באים להפוך במסגרת הרפורמה הם כבר עובדה מוגמרת. כשאהרון ברק הכריז ב-1995 שמותר לו לבטל חוקים, היינו אז צריכים לצעוק ולהגיד לא ולא ולא ולא. כאשר מספר שנים אחר כך הוא גם השתמש בסמכות הזו, היינו צריכים לקפוץ. העובדה שהתעוררנו רק ב-2018 כשנתניהו נאשם בפלילים, אומרת שהמטרה האמיתית שלנו היא לא להתחיל לדבר עכשיו על החוק, אלא בעצם להגן על המנהיג העליון שלנו בנוסח טוטליטרי נתניהו מצד שלטון החוק. זוהי הטענה של השמאל. עכשיו בואו ננסה להבין עד כמה היא לא נכונה. פסק דין המזרחי נחשב לאחד מפסקי הדין החשובים ביותר בכרוניקה של המשפט הישראלי, ולא בכדי זה פסק דין שבמסגרתו בוצעה הפיכה שיפוטית, שבמסגרתו ביצע אהרון ברק שינוי מהותי ועמוק במבנה המשטרי של ישראל. עד פסק דין המזרחי רק הכנסת הייתה מחוקקת. היא הרשות המחוקקת, מותר לה לעשות את הדבר הזה. זה נכון שבשנים שקדמו ל-1995 עוד היה אפשר לראות בשוליים מקרים זניחים שבהם בית המשפט אמר חוק זה בטל, והחוק לא נמחק אבל הפסיק להיות מיושם. אבל הכרזה מהמקפצה של בית המשפט שמותר לו לבטל חוקים, זה קרה רק בפסק דין המזרחי. שני דברים הופכים את פסק דין המזרחי, או אתם יודעים, שלושה דברים, הופכים את פסק דין המזרחי לכזה שלא צריך היה לצפות מהימין לקפוץ מיד אחרי שהוא ניתן. הדבר הראשון והתמים ביותר זה ההיגיון הפנימי שלו. בסופו של דבר, מה שפסק דין המזרחי רצה לעשות למשפט בישראל, קיים ברוב הדמוקרטיות בעולם. ברוב הדמוקרטיות בעולם, בית המשפט מוסמך לבטל חוקים. כמו שאמרנו כאן, הרבה מאוד פעמים יש רק עוד שתי מדינות אחרות מלבד ישראל שהן דמוקרטיות ואין בהן חוקה, ובהן בית המשפט לא היה מעלה בדעתו לבטל חוקים. אבל אלה כבר דקויות שצריך להבין את האירוע עצמו. בסופו של דבר, מה שאהרון ברק הציע לחברה הישראלית זה מנגנון שיש בו היגיון פנימי והוא קיים גם בדמוקרטיות אחרות. אז לא קפצנו. סיבה נוספת שבגלל לא קפצנו היא הפסק דין עצמו והמבנה שלו. מדובר במסמך מייגע שמחזיק למעלה מ-400 עמודים של טיעונים לוגיים פתלתלים שכל משפטן יכול לצלוח את הטקסט, אבל לא כל משפטן צריך סיבה לצלוח את הטקסט הזה. מה שהיה חשוב באמת זה השורה התחתונה, שאותה אמרתי קודם, בית המשפט מוסמך לבטל חוקים, אבל לבוא ולנהל ויכוח עם העובדה הפשוטה שההחלטה הזו של אהרון ברק שמותר לו לבטל חוקים היא לא חוקית, זה היה מעל ומעבר למה שניתן היה לצפות מהחברה הישראלית של אותה תקופה. הנקודה השלישית שהופכת את הציפייה הזאת או את היומרה הזאת שהימין היה קופץ מיד אחרי פסק דין המזרחי היא החשובה ביותר. והיא נוגעת לתאריך שבו ניתן פסק דין המזרחי. 9 בנובמבר 1995. 5 ימים בלבד אחרי רצח רבין, אנחנו עדיין בשבעה, מדינת ישראל באבל, מדינת ישראל בהלם. השיח הישראלי לא פנוי מבחינת הקשב שלו לנהל דיון בשום נושא ציבורי, בוודאי לא בנושא חוקתי יסודי וקרדינלי כמו שיטת המשטר, כמו השינוי שאהרון ברק ביצע במסגרת פסק דין המזרחי. לבואו לצפות כשאנחנו נמצאים בתוך ההלם הזה לנהל עכשיו את הדיון על השינוי שאהרון ברק ביצע, זו פשוט ציפייה בלתי סבירה. חלפו להן 4 שנים, ורק ב-1998 ברק השתמש בפעם הראשונה בצעצוע החדש הזה, הוא ביטל חוק. לפסק דין שבו זה נעשה קוראים פרשת יועצי ההשקעות. ולא באופן מפתיע. מדובר בפרשה אזוטרית, עם דין מאוד מאוד מקצועי, שמעט מאוד אנשים מבינים בה, ומעט מאוד אנשים יכולים לבוא, לנתח אותה, ולהגיע למסקנה האם פסק הדין נכון, לא נכון, להעביר עליו ביקורת עניינית, כי מדובר בנושא סופר מקצועי וסופר אזוטרי. ומדובר בטקטיקה עקבית של אהרון ברק בנושאים הללו. כך לדוגמה, גם את הסעיף ההזוי בחוק השידור הציבורי שקובע שנשיא בית המשפט העליון מעורב במינויים בתאגיד, משהו שאין לו אח ורע באף גוף שידור ציבורי אחר בעולם ובשום חלק אחר מהממשלה הישראלית, הסעיף הזה התקבל ביולי 2014 כשהקשב של הציבור הישראלי היה במבצע צוק איתן אחרי חטיפת 3 הנערים. אלה האירועים, זאת השיטה, זאת הטקטיקה. אז עברו להם כמה שנים, ואז הגיע בג"ץ קציר, שבו בית המשפט אמר בסך הכל דבר הגיוני, קרקעות ציבוריות יחולקו לפי עיקרון שוויוני, ואסור להפלות יהודים מלא יהודים. נורה אדומה ראשונה נדלקה כמה שנים אחר כך בפסק הדין בעניין שגב שלום, שאז בא יהודי ליישוב שהמדינה בנתה עבור הפזורה הבדואית בנגב, ואמר, אני רוצה לקנות כאן מגרש.
בדיוק לפי אותם עקרונות שקבע בית המשפט בבג"ץ קציר. ואז נדלקה הנורה האדומה הראשונה, כאשר בית המשפט אמר לאותו יהודי, לא, אתה לא יכול. היישוב הזה הוא רק לערבים וזה בסדר. יישוב רק ליהודים, זה אסור שיהיה. התחילה חשדנות, התחילה ביקורת מצד ימין, אבל הביקורת עדיין לא לבשה צורה, לא לבשה פנים של ביקורת משפטית אמיתית, שיורדת לעומק העקרונות השיפוטיים שבהפיכה השיפוטית של אהרן ברק. המטבע נפל באופן סופי ומוחלט רק ב-2005 אחרי בג"ץ ההתנתקות. העותרים באותו בג"ץ השתמשו אחד לאחד בעקרונות שהתווה אהרן ברק. הם ביקשו לבטל חוק כדי להגן על זכויותיו החוקתיות של מיעוט שהופרו באופן מובהק על ידי אותו חוק. אבל זה לא עבד. וזה לא עבד בגלל טעמים פוליטיים. וזה לא עבד בגלל טעמים פוליטיים שהתקבלו בכנסת שלא קיבלה מנדט בכלל כדי לבצע את הגירוש מגוש קטיף. זו הנקודה שבה רוב הימין החושב, רוב הימין המשכיל, רוב הימין המבין, הבין שיש לנו בעיה בבית המשפט. הבין שכשב-1995, 10 שנים לפני זה, אהרן ברק סיפר לנו שהוא בסך הכל מיישם כאן שיטה שקיימת ברוב הדמוקרטיות בעולם, ביקורת שיפוטית על חקיקה כדי להגן על זכויות אדם, הוא בעצם שיקר. כי כל עוד שופטי בית המשפט העליון מתמנים בדרך שבה הם מתמנים, ללא ביקורת ציבורית, ללא מעורבות פוליטית של נבחרי ציבור שיבטיחו שהרכב של בית המשפט העליון באמת ישקף את הציבור בישראל, המערכת הזו יודעת להגן על הזכויות של מיעוטים רק כשזה משרת את סדר היום של השמאל. מהנקודה הזאת, מ-2005 ואילך, התחלנו להבין את הבעיה ולאט לאט התחלנו לטפל בה. לקח הרבה מאוד זמן לימין שמכור לעקרון הממלכתיות ולתפיסה שהמדינה ומוסדותיה הם קדושים. הימין הזה שכל כך קל לו לקבל את העיקרון שיושב שופט שלובש גלימה ויושב בספסל גבוה באולם בית המשפט, הוא מעל הפוליטיקה, הוא מעל האינטרסים, הוא מעל כל הדברים הללו שבגללם אנחנו רגילים לחשוד בפוליטיקאים. לקח לנו הרבה זמן להבין שגם כאן מדובר בחזב. הרדיפה העיקשת, הגלויה, החסרת בושה של המערכת המשפטית כולה, אחרי ראש הממשלה נבחר נתניהו, על כלום ושום דבר, וכתב האישום הביזיוני שהוגש בסופו של דבר נגד החוק, נגד חוקי יסוד, שלא מאפשרים חקירה של ראש ממשלה בתנאים הללו, זה מה שגרם לכל הימין, על כל חלקיו, להתגייס באופן מוחלט ולהצביע בדרך שבה הוא הצביע בנובמבר האחרון. זה לא כדי להגן על בנימין נתניהו, האיש מאכיפה פלילית. זה כדי להגן על הקול שלנו. והסיבה שנרדמנו, הסיבה שלקח לנו 15 שנה מאז פסק דין המזרחי להצביע על הדמות שמולנו ולהגיד המלך הוא עירום, זה בגלל שהמלך הרדים אותנו. בגלל שסיפרו לנו סיפורים לא נכונים על ההיגיון והמטרות של המהלך הזה כולו. השנים חלפו, הטקסטים נקראו ונכתבו מחדש, והיום אנחנו יודעים את האמת. המחאה הזאת היא לא על הדמוקרטיה הישראלית. המחאה הזאת היא על המשך שלטונו של השמאל בישראל, בניגוד להכרעה הדמוקרטית של הציבור. נרדמנו, זה נכון, אבל עכשיו התעוררנו.